פודל, צ'יוואווה, ביגל וגם הולשטיין, מרינו וברוילר. כל אלו הם שמות של גזעים שבני אדם יצרו מאיזושהי חיית בר קדומה. אבל איך הפכנו בכלל חיות בר לחיות בית? מה התהליך שהביא חיה כזו להפוך לכזו? או בקיצור, איך הפכנו זאבים לפודלים ופרות למכונות חלב? אם עוד לא נרשמתם לערוץ ולא לחצתם על הפעמון, אז קדימה, זה הזמן. אז התשובה לכל השאלות האלה, במילה אחת, ביות. מה זה בדיוק אומר לביית בעל חיים? זה שונה מאילוף. צריך לאלף חיית בר בשביל לגרום לה להיכנע לרצונות המשונים של בני האדם, כמו למשל לסחוב מחרישה כבדה במשך כל היום, או לציית למישהו שיושב לה על הגב ומדהיר אותה לתוך קרב. לאלף אותה זה אומר לשבור את האינסטיקטים הטבעיים שלה. צריך להפעיל עליה כוח, לפתח טכניקות של ריסון ושל גרימת כאב, ולהשתמש בהן לעתים קרובות. אבל האילוף הזה לא ישפיע על הגנים של החיה או יגרום לה להוליד גורים מאולפים. גורים שנולדים לחיות בר מאולפות הם עדיין חיות בר. הביות מתחיל רק כשבעלי חיים מוחזקים בשבי ומתרבים בו בלי קשר לאוכלוסייה הטבעית שלהם במשך הרבה מאוד זמן. מספיק זמן כדי שהם יתחילו להשתנות מהאוכלוסייה הטבעית מחוץ לשבי. וזה דבר שקרה עם מעט מאוד מינים של בעלי חיים. אלו שאנחנו מכירים כיום כחיות משק ומעטות גם כחיות בית או חיות מחמד. בעל החיים הראשון שבוית הוא הזאב. איך זה התחיל בכלל? יש כל מיני תיאוריות. אולי להקות זאבים מסוימות החלו להימשך לשאריות המזון של קבוצות בני אדם, ובגלל זה זאבים שפחות פחדו מבני אדם זכו ליתרון הישרדותי. אולי זה התחיל גם מגורי זאבים שבני אדם מצאו ואימצו. בני אדם הרגו את הגורים התוקפניים יותר, ואפשרו לכנועים ולצייתנים יותר להתרבות. כך התחילה למעשה הסלקציה הגנטית של הכלבים הרבה לפני שמישהו ידע בכלל שהיא קיימת. אבל התהליך הזה שקרה עם הזאבים הוא די נדיר. מכאן והלאה, בעלי חיים בויתו כי בני האדם החליטו שזה יהיה להם מועיל, ולחיות לא הייתה שום מילה בעניין. עם הזמן התחילו בני האדם לחשוב על בעלי חיים בתור משהו שאפשר לשנות לפי כל מיני העדפות. גוף גדול ושמן בפרות ובחזירים למשל, או מהירות ריצה וקניעות בסוסים, אבל רק ב-200 השנים האחרונות התפתח הטיפוח הגנטי להיות פרויקט מאורגן מאוד ובקנה מידה גדול. חשוב לא להתבלבל. פוח או השבחה גנטיים הם לא הנדסה גנטית שעושים במעבדות, אלא תהליך שקורה על ידי הרבה מאוד הרבעות של בעלי חיים לפי מטרה מסוימת. תכף נראה בדיוק איך זה עובד. ככל שהתקדם הטיפוח הגנטי, נהיה ברור יותר שמנקודת המבט של בעלי החיים, ראוי יותר לקרוא לו עיוות גנטי מאשר טיפוח. כלבים לא מרגישים מטופחים משום בחינה כשהם נולדים עם עיוותים גנטיים כמו פנים מאוחות או רגליים שקצרות באופן חסר פרופורציה לגוף. גם אף פרה לא הרגישה מעולם גאה או מטופחת בגלל כמויות החלב העצומות שייצר הגוף שלה. רק לבני אדם זה היה נראה יפה או שימושי איכשהו. אבל כלבים ופרות מודרניים כן מרגישים את ההשלכות הקטלניות של הטיפוח הגנטי שלהם, כמו למשל בעיות הנשימה וההליכה שמגיעות יחד עם פרצופים פחוסים ורגליים קצרות, או מחלות התינים והתפוררות השלד שמגיעים יחד עם יצור חלב מוגבר לאורך שנים. אבל לפני שנבין איך זה השפיע על החיות, בואו נראה איך עשו את זה בכלל. איך ידעו אבותינו הקדמונים, בלי שום מושג על גנטיקה, להניע תהליך שהפך בהדרגה את בעלי החיים ליעילים יותר לניצול. הסוד נמצא בהבדלים הקטנים בין בעלי חיים ספציפיים. בכל קבוצה של בעלי חיים, בכל מין, קיים שוני בין החיות השונות. לא חשוב אם תמדדו את אורך הפרווה או את גובה הקול, תגלו שבני אותו מין לא זהים. תמיד יש גבוהים יותר וגבוהים פחות, נוטים להשמנה יותר ופחות, בעלי אוזניים ארוכות יותר ופחות, פחדנים יותר ופחות. אתם מבינים את הרעיון. הבדלים תורשתיים קטנים שיכולים לגדול, זה הבסיס שמאפשר את הברירה הטבעית, המנגנון היסודי של האבולוציה. וזה גם מה שמאפשר ברירה מלאכותית, שבה לא סיבת המחיה הטבעית מכתיבה מישרוד ויוליד צאצאים, אלא החלטות שונות ומשונות של בני אדם. למה הכוונה? תארו לעצמכם סדיסט עם אין סוף כסף וזמן פנוי שרוצה לפתח גזע של כלבים עם רגליים ממש קצרות. הוא משיג 10 כלבים, נקרא להם הדור הראשון. הוא מודד לכולם את הרגליים, ומיד הורג או מסרס 8 מהם. ככה שרק צמד הכלבים, זכר ונקבה, בעלי הרגליים הקצרות ביותר, יכולים להזדווג ולהוליד גורים. עכשיו, אנחנו יודעים שתכונות נוטות לעבור בתורשה, ולכן סביר שצאצאים יצאו תומים יחסית להורים שלהם. זאת אומרת, עם רגליים קצת יותר קצרות בממוצע מהדור הראשון. כשמספר הגורים מגיע ל-10, הסדיס שלנו שוב חוזר על המדידה ושוב משאיר מתוכם רק זוג אחד, בעל הרגליים הקצרות ביותר. וכך הלאה, שוב ושוב. אחרי 20 דורות נגיד,
שכבר יהיו בחווה של הסדיס, חובב הרגליים הקצרות, יצורים שונים מאוד מהכלבים מהדור הראשון. מזל טוב, הוא כבר יכול להכריז על גזע, להדפיס סעודות יחסין ולהתחיל להרביע ולמכור גורי כלבים מובטים לחובבי כלבים גזעיים. אבל למה שמישהו בכלל יעשה דבר כזה? לרוב זה מסתכם בהפקת יותר תועלת מהגוף של בעלי החיים. בני אדם, לא דווקא סדיסטים, ניסו לפתח פרות שיהיה אפשר לשאוב מהגוף שלהן יותר חלב, כבשים שמצמיחות יותר צמר, וגם ממש כלבים עם רגליים קצרות. כלבים נוצלו למגוון גדול מאוד של מטרות, ובהתאם לזה פותחו גזעים רבים. גזעים מסוימים כדי לעזור בציד של חיות בר, וגזעים אחרים, למשל להיות כלבים קטנים חמודים וקנועים שאפשר להכניס לתיק. כל אחד מהגזעים האלו סובל מבעיות בריאותיות משלו, גם בגלל עיוות מבנה הגוף הטבעי שלהם, וגם בגלל שהוא תוצר של הזדווגויות רבות בין קרובים במשך דורות. אתם יודעים, מה שאנחנו קוראים לו כשאימא ואבא בני דודים, וביולוגים קוראים לו מאגר גנטי מצומצם. הבעיות של הכלבים הגזעיים התחילו להחמיר מאוד לפני כ-150 שנה, כשכלבים הפכו פתאום לסמל סטטוס, ואנשים רבים ניסו לפתח כלבים עם מראה חיצוני חריג ומיוחד. עיוותים חריגים שהיו פעם רק פגמים קלים ונדירים, טופחו והוקצנו עוד ועוד. Centuries ago in China, these wrinkles were bred to create a pattern on their forehead, a pattern that looks like the Chinese character for prince. מספיק להסתכל על תמונות של גזעי כלבים מלפני רק 100 שנה כשהם היו כבר מובטים מאוד, ולהשוות אותן לאיך שהם נראים היום, כדי להבין עד כמה עוד הוסיף להידרדר המצב שלהם. גזעים עם ראש פחוס, בולדוג, פאג, פקינז, התחילו לסבול יותר ויותר מבעיות נשימה, וכלבים מגזע בול טרייר סובלים היום משיניים עוטפות, אלרגיות, בעיות אור, חרשות והפרעות נפשיות כפייתיות, כמו חיפת הזנב של עצמם. כיום, שליש מכלבי הקבליר ספניאל, שמבנה הגולגולת שלהם עוות מאוד, סובלים ממחלה נוראית שבה הגולגולת לא יכולה להכיל את המוח. מהתנהגות הכלבים ומדיווחים של בני אדם שסובלים מהתופעה, אנחנו יודעים שהלחץ שהולך ומתגבר על הגולגולת גורם לכאבים איומים. לכלבים מגזע קוקר ספניאל אמריקאי יש לא פחות מ-69 פגמים תורשתיים ידועים. אבל מנקודת המבט של התעשיות שמנצלות בעלי חיים, פרויקט הטיפוח הגנטי הוא הצלחה מסחררת. תרנגולות, שבטבע הטילו רק 10 או 20 ביצים בתקופה מסוימת בשנה, מטילות כיום יותר מ-300 ביצים לאורך כל השנה. פרות ישראליות הושבחו להפיק פי 7 ויותר חלב ממה שבאופן טבעי הן מפיקות. דבר שגורם להן דלקות עטינים, צליעה וקריסה בגיל צעיר מאוד. ואפילו זה לא מספיק לתעשיית החלב שממשיכה לנסות ולהוות עוד יותר את גוף הפרות כדי למקסם את הרווח שניתן להפיק מהן. אנשי התעשייה קובעים איזה פרים לנצל לשאיבת זרע אכזרית. זה מה שהם עוברים במשך שנים. ובכל פעם הזרע שלהם נשלח להזריע מלאכותית, עגלות ופרות ברפתות בכל רחבי ישראל. הכל כדי שהדור הבא של הפרות יהיה רווחי יותר מהדור הנוכחי, ועל הדרך גם מעוות ואומלל יותר. הברירה המלאכותית המואצת באמצע המאה ה-20 הביאה להתמוטטות המבנה הגופני של בעלי החיים שמנוצלים במשקים המתועסים. מאז, הבעיה היא כבר לא רק התנאים הקשים בהם קולעים אותם, זה כבר הגוף שלהם בעצמו שגורם להם סבל. אפילו כשמצילים בעל חיים כזה, כבר אי אפשר להציל אותו מהעיוותים שהתעשייה שתלה בגוף שלו. הברירה הטבעית, האבולוציה, יוצרת בעלי חיים בריאים יותר, שיכולים להתמודד עם מגוון אתגרים. הברירה המלאכותית האינטנסיבית לעומתה, נוטה ליצור יצורים פגיעים יותר וסובלים יותר. אחת הדוגמאות הקיצוניות היא תרנגולים בתעשיית הבשר. הם הופתו אולי יותר מכל חיה אחרת בייצור המוני. אנשים הצליחו להגדיל את השרירים שלהם ובעיקר את שרירי החזה, בזמן שהרגליים, הלב והריאות שלהם, שצריכים להחזיק את כל השרירים האלה, נשארו קטנים כמו קודם. התוצאה היא שכמעט כל התרנגולים המנוצלים לבשר סובלים מעיוותים קשים ומחיבים ברגליים. רבים מהם סובלים ממחלות זקנה, למשל מחלות לב, והם בעצם מפרוחים עדיין. הם בקושי מצליחים ללכת כי משקל החזה הלא סביר מושך אותם קדימה ומשבש את שיווי המשקל שלהם. מה שאני מנסה להגיד זה שהתרנגולת שממנה עשויים שניצלים ונגץ היא למעשה מפלצת, ולא, לא מפלצת כזאת, היא מפלצת במובן הזה שהיא נולדה עם גוף מעוות וחולה, עם איברים שלא מותאמים כבר אחד לשני. אבל מבחינת תעשיית הבשר, לסבל שלהם אין משמעות. אם כבר, תרנגולים שלא מסוגלים כמעט לזוז, עדיפים על תרנגולים בריאים שאוהבים להתרוצץ, כי הם יושבים במקום, מוציאים פחות אנרגיה, אוכלים פחות, ואז צריך פחות לשלם על אוכל בשבילם. תרנגולי ההודו בויתו רק לפני 500 שנה, אחרי גילוי אמריקה.
אנחנו מכירים אותם בתור תרנגולי הודו, מאותה סיבה שאנחנו מכירים את האמריקאים הילידים בתור אינדיאנים, הודים באנגלית. והסיבה היא הטעות המפורסמת של קולומבוס, שחשב עד מותו שהגיע להודו מהצד השני. אבל למרות זמן הביות הקצר שלהם, הגוף של תרנגולי ההודו עובד ב-60 השנים האחרונות בצורה הרסנית במיוחד. גם הם סובלים מבעיות רגליים קשות בגלל הגדילה המהירה ועיוות הגוף, אבל גם מבעיה מיוחדת נוספת. כיום, תרנגולי הודו מגזעים לבשר לא מסוגלים בכלל להזדווג. החזה שלהם טופח לגדול לנפח מטורף, בגלל שיש יותר ביקוש לפסטרמה ושניצלים מאשר לאיברים אחרים. בטבע, החזה של תרנגול הודו שוקל רק 15% ממשקל הגוף שלו, אבל החזה של תרנגולי ההודו מהגזעים לבשר מגיע כבר לכמעט חצי ממשקל הגוף שלהם. החזה כל כך עצום שהוא לא מאפשר להם להזדווג. לכן, כל הרבייה בתעשיית תרנגולי ההודו מתבצעת על ידי הזרעה מלאכותית אלימה ואכזרית. עיוות הגנטיקה של בעלי חיים למטרות אנושיות היא אולי צורת הניצול העמוקה ביותר שאנחנו מכירים. היא הובילה לסבל חסר תקדים של מיליארדי בעלי חיים שסובלים מעצם מבנה הגוף שלהם. הפתרון הוא לא לשלם לתעשיות ואנשים שמאפתים בעלי חיים. לא לקנות בשר ומוצרים מהחי, ולא לקנות כלבים וחתולים גזעיים. לבעלי חיים יש זכות לחיות חיים בלי התעללות כמובן, אבל יש להם גם זכות לבריאות גנטית טבעית, ממנה נהנה כמעט כל יצור על כדור הארץ עד ממש לא מזמן. לאף בעל חיים לא מגיע שיולידו אותו בכוונה לתוך גוף שצפוי לגרום לו רק סבל ומחלות. אז הגענו לסוף של עוד פרק של מה הקטע. אני ממש אשמח לשמוע אם יש לכם הצעות לפרקים נוספים או רעיונות או שאלות. ואם אתם רוצים שנמשיך ונעשה עוד סרטונים כאלה, תלחצו סאבסקרייב ותלחצו על הפעמון ונתראה בפעם הבאה. עצובים שהסרטון נגמר? גם אני. אבל אל תדאגו, יש עוד המון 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 סרטונים שאפשר לראות. אז יאללה, תלחצו על משהו. נו, אתם עדיין כאן? קדימה, למה אתם מחכים?